שלום כולם ותודה שהצטרפתם אליי, כאן בועז פיילר עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-15 ביוני 2016. חתולים לא לעשות בלגן בחוץ, זה לא יפה כשאבא מצלם, לא יפה, לא לעשות בלגן בחוץ, סליחה. כן, טוב, אנחנו ביום רביעי, יום של ירח במאזניים, שבעיקרון ירח במאזניים הוא יכול להיות כיף של ירח, הוא ירח ונוסיאני, הוא ירח טיפה יותר קרדינלי, טיפה יותר לוקח אותנו אל מקומות שחסרים לנו בחיים, ואנחנו יכולים להיות נחושים בימים האלה ולעשות מהפכים מחשבתיים. אבל דווקא היום, היום הוא לא יום לעשות החלטות, היום הוא יום לתת לבפנימים שלנו להתבשל ולהגיע למסקנות, אבל עדיין לא לפעול עליהם. ובאיזה נושא? הנושא של מאזניים, נושא של מערכות יחסים, משחק מאוד חזק היום על הפרק. יש לנו קודם כל 150 לחירון על הבוקר ומשולש לוונוס. הרגשה כאילו אנחנו מבינים שאנחנו השתננו, שחלק מהדפוסים הפחות חיוביים שלנו נותרים מאחור. אנחנו נהנים, אפשר לומר, מההרגשה הזאת של ההתבגרות, מההרגשה שאנחנו כבר לא קשה לנו כל כך להתמודד עם עצמנו כמו שהיה לנו פעם, ואנחנו יכולים להיות יותר רגועים, יותר רגועים ויותר מפוקסים. ובמשולש לוונוס, כלומר זה מטיב עם מערכות היחסים שלנו, זה עוזר לנו, זה מסייע לנו להישאר על המסילה. יש צמידות לג'ונו, אותו כוכב שאחראי על מערכות יחסים ארוכות טווח, שעוד פעם מביא את הנושא הזה לפרק ומראה לנו כמה חשובות המערכות היחסים ארוכות הטווח שלנו, בין אם זה באספקטים של עבודה ובין אם זה באספקטים של חברות אישית או אפילו של אהבה כמובן. ואז אחר הצהריים הערך נכנס לאקרב, נהיה הרבה יותר רגשי, נהיה הרבה יותר דרמטי. הוא נצמד ללילית ב-10 בלילה, שזה אומר שהחל מהערב אנחנו צריכים להיזהר מהחלטות רגשיות שהן לאו דווקא לטובתנו הנעלה ביותר, שהן לאו דווקא חיוביות עבורנו בחיים או עבור אנשים אחרים שקרובים אלינו, כשאנחנו מסתכלים על השלכות ארוכות הטווח, ולא ללכת עם הדחפים שלנו היום בלילה. לא ללכת עם הדחפים שלנו, לחשוב טוב טוב, לשקול את צעדינו. יש גם 150 למרקורי שאומר, זה לא הזמן הכי נכון להחליט דברים. זה זמן שבו אנחנו יכולים להחליט לא כמו שצריך, או פשוט לא להחליט. היום זה ערב שדווקא חשוב שלא נענה לחושים שלנו, לרגשות שלנו, אלא נשאר יותר מפוקסים. אז זהו, המרובע המשתנה הגדול שעשה אותה את כולנו כל כך עייפים, ומשך אותנו לכל מיני כיוונים בבת אחת, יחד עם ההרגשה ששום דבר לא ממש עולה על דרך המלך, וכל הזמן אנחנו נלחמים בשני צעדים קדימה צעד לאחור, שני צעדים קדימה צעד לאחור, כל זה בדרך החוצה כבר. ואנחנו הולכים מהר מאוד לקבל הרגשה כאילו אנחנו נזרקים קדימה חזק חזק באוויר, כמו איזה אבן מקלע. זה עכשיו אנחנו בימים אחרונים, ימים של לפני קו הסיום. אסור לנו לוותר לעצמנו. אפילו שאנחנו עייפים, אפילו שאנחנו מרוטים, אפילו שכל מה שבא לנו זה לנוח, זה הספרינט של הסוף, חבר'ה. מה שאתם תצליחו לעשות עכשיו מבחינת ההישגים שלכם, ההתמודדות שלכם אל מול עצמכם, אלה הימים שיוכיחו לעצמנו, יוכיחו כמה אנחנו חזקים, כמה יש לנו יכולת להתמודד מול זמנים שהם לא קלים. ויביאו לתוצאות, יביאו לתוצאות. אז עדיין לא לוותר לעצמנו. אנחנו עוד מעט ננוח, אבל זה עוד לא הזמן. שיהיה לנו יום חיובי ותודה שהקשבתם. כאן בועז פיילר, להתראות.